אומר לכם שוב שאנחנו גב הגמל. מי שממש ירצה יש לנו פה גם דיסקים לחלק לכם אחרי זה, וכמובן מוזמנים למצוא אותנו פייסבוק, מייספייס, יוטיוב, לא מייספייס עשו זה כבר שנה שלמה. שיחה קלה שלך נחמד, מספר טלפון כמעט מיד, אלט קונטרול דליט על כל מה שהיה. מפתחות בסוויץ' מבט למראה, על הספסל עמד אני מחכה, אלט קונטרול דליט על כל מה שהיה. מבטים עורכים אל הרצפה, הזמן סביר הוא מחזיר אותה, הוא שואל בהיר וחייך, נשקים ואז היא הולכת, כפיים אחים אוהב אותה, אבל קשה לו להיות איתה, נוכל ומבקש שישאר. מתנשקים ואז היא הולכת ברחוב אפור עם מיטובי שלכת, ואת המתנגלת לאותו מצב. Yeah.